חברים, תקשיבו, אתם תדרגו אותי מ-1 עד 10 כמה אני אוהד של הפועל באר שבע. תסתכלו כמה דברים יש לי. יש לי פה את המפתח לבית שלי עם מחזיק של הפועל. יש לי פה עוד מחזיק מפתחות של הפועל של נעל. זה לא כס, זה סופר גול שאספתי קלפים של הפועל מלא. יש לי 6, נראה לי 1, 2, 3, 4, 5, 6. אוקיי, יש לי פה כובע גרב של הפועל באר שבע, כתוב פה הפועל באר שבע F.C באנגלית, ויש לי פה עוד כובע של הפועל באר שבע, זה כובע אחר, פשוט יש בין הכובעים האלה מי לא יודע, וצעיף של הפועל באר שבע, איך אפשר בלעדיו? יש לי עוד צעיף אבל אני לא מוצא אותו, וזה הכל. תדרגו אותי בתגובות מ-1 עד 10 כמה אני אוהב את הפועל. אני הייתי אומר 9.5, כי אין את כל הדברים של הפועל, יש עוד הרבה דברים, ויש עוד הרבה צעיפים, ויש עוד הרבה מלא דברים. יש לי גם חליפת כדורגל בארון שקראו שום עליה ברדה, כי אני ממש אוהבת ברדה, למרות שהוא פרש, ולפעמים הוא גם בא לקאנטרי, שזה הארקדה של ההורים שלי. הקאנטרי של באר שבע, בריכת טיל, יש שם כמה בריכות בתוך מתחם אחד, כאילו לא מתחם אחד, אבל קיצור יש שם מלא בריכות, מלא מתחמים, ויש מלא דברים של הפועל באר שבע, ויש גם חליפה שלי עם השם שלי, וביי.